ולא אחרת. הרבה אנשים מובטלים כיום או נמצאים בחל"ת, אבל האחרים, זוהי דווקא תקופה עמוסה מאוד. אנחנו נמצאים בביתו של אחד מהם. ערב טוב, יוני. ערב טוב, ערב טוב, ערב טוב. יוני, אני מבין שאתה נחשב עובד חיוני, ודווקא בימים אלו לא נח לרגע. ספר לנו, מה אתה עושה? אני כותב הודעות. איזה הודעות? בוואטסאפ. יש לך וואטסאפ? וואטסאפ. בוודאי שיש לי. קיבלת במקרה בימים האחרונים הודעה שרופאים בספרד גילו שמי שמגרגר חומץ כל 10 דקות לא נדבק? ודאי, איזו שאלה, ואני מקפיד לגרגר כל 10 דקות. לא שזה טעים, אבל עדיף על קורונה. נו, נו, זה אני. מה אתה? אני חיברתי אותה. אתה חיברת? הכל, הכל אני חיברתי. לבד לבד בלי צוות, נושא נשוא ומושא, את ההודעה תגיד על זה שחוקרים באוקספורד גילו שתימנים לא נדבקים. קיבלת או לא קיבלת? ברור, זה עבר בקבוצה של הגן של הילדה, בקבוצה של המשפט, בטלגרס. זה אחת העבודות המוקדמות שלי. אני מאוד גאה בה. תראי, קיבלת את אפידמיולוגים מקואלה למפור, הכריזו שהקורונה תחסל את רוב האנושות. זה גם קצת אופטימי, כי זה רק הרוב. מה? קיבלת... אני לא מאמין. כן, כן, זה אני, זה אני, לבד, לבד, לבד. תראה, תראה, אהבת, אהבת. רגע, שום דבר מזה לא אמיתי? תראה, מה, מה, מה אנחנו יודעים על מה אמת? מי קובע מה אמת ומה לא אמת? מה זה אומר? הרופאים, החוקרים, המדע? זה היה פעם. היום מי שקובע את האמת זה הוואטסאפ. נו, באמת. אתה לא מאמין? אתה לא מאמין? ובכן, הרשו לי להיות סקפטי, אני נמצא כאן בביתו של יוני, ש... בעצם תראה... קיבלת הודעה. מעניין מה, מאיפה, מהבית, מהאישה, מה? מדענים מהרווארד בדקו וגילו שכל מה שעובר בוואטסאפ זה אמת מדעית. אה, ברצינות. אתה רואה? נו, אתה רואה? בבקשה, בבקשה. לא ידעתי. אם הרווארד אומרים, הרווארד אומרים. אני כתבתי את זה, אני... מאוד מאוד מרשים. ספר לי, מאיפה אתה מקבל את כל המידע החיוני הזה? אני לא מקבל, אני יוצר. אני אמן, אמן וואטסאפ. אוקיי, איך אתה יוצר את המידע? אוקיי, אני אראה לך, זה עובד ככה, אני אראה לך. יש לי כאן 3 סלסלות, כן? עכשיו, תיקח פתק מהסלסלה הראשונה, תיקח, תקח, תערבד, יפה, תיקח. מה כתוב שם? טייוואן. מעניין, מעניין, טייוואן. עכשיו, תיקח פתק מהסלסלה השנייה, תערבד, תבחר בצורה, תכתבת. סילן. סילן, אוקיי, תניח את הפתק פה. עכשיו תיקח, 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 מהסלסלה השלישית, תערבב, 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 מה כתוב? ברכיים. ברכיים, אוקיי, יופי. רופאים מומחים מטיוואן גילו שמריחת סילן מאחורי הברכיים יכולה למנוע, לגרום, למנוע, לגרום, לגרום, למנוע, למנוע, יכולה למנוע הדבקה בקורונה. נא לשתף את המשפחה, את החברים ואת כולם. אהבת? מאחורי הברכיים זה הטאץ' האישי שלי. וואו, וזה באמת עובד. כתוב בוואטסאפ. הוא שואל אותי אם זה עובד, כתוב בוואטסאפ. מדהים. ובכן, שמעתם את זה אצלנו לראשונה. מריחת סילן מאחורי הברכיים יכולה למנוע קורונה. כן. סליחה. וואו, אני לא מאמין. כתוב פה שהמשיח יגיע עד ליל הסדר ולא תהיה קורונה. זה עבודה שלך? לא, לא, זה של, של ליצמן, של המתחרים. לא רעים, לא רעים. יש להם עוד מה ללמוד, אבל לא רעים. הם גם עובדים ביחד, הם קבוצה גדולה, אני עובד לבד. בקיבוץ, בכפר, בקרת, זהו זה, ולא אחרת.